צריך להסתכל תמיד על הדבר הטוב. לחפש את האור. קוראים לי אברהם אגרניוניק. אני עולה חדש מברזיל. באתי מברזיל. אולי תגיד ששם, שעזבת כמויות של אדמה בשביל פיסה קטנה, ובכל זאת הגיע לכאן בלי עבודה, בלי מקצוע, בלי פרסטיג', ועזבת את כל הדבר הזה בשביל חתיכה מחורבנת של חצי דונם, ובוטים לך בתחת. לא? לא טוב ככה? נגיד. בברזיל אני חקלאי. אין לי שם 30 דונה, כמו שרוב החקלאים יש פה בארץ. בברזיל יש לי כמה אלפים דונות. ועזבתי את הכל, פרנסה. עזבתי את האדמה שאני אוהב, את העבודה, החקלאות שאני אוהב. הכל טוב, אבל אף פעם הרגשתי בבית. זה לא שלנו, זה לא שלי, זה כמו בנייר. אוקיי, אבל פה בארץ זה כן שלנו. גם אם זה לא בנייר, זה שלנו. יש לנו, כן, נייר של יותר מ-2,000 שנה. ועל אמונה הזאת אני עליתי. ככה גם הגענו, איפה שהגענו, בנתיב אבות. איפה שאין נייר. אבל יש הרבה חיבור על הקרקע, וכל מטר ומטר שווה פי 1,000 ממה שיש בברזיל.